אז ככה, לפני חצי שנה, כשרחבנו את הפלסטופן הקודם, אנחנו, כרמל אולפיני, מרים את הכפפה של ארגון הרכיבה המסורתית הזאת, ואנחנו פה היום, אז ככה, רק שיהיה קצת מספרים, יש נציגים פה למעלה מ-40 מפעלים מהארץ, הכי צפוני קריית שמונה, הכי דרומי באר שבע, יש לנו פה, סך הכל אמורים להיות היום 350 רוכבים. כבוד! אז ככה, כשחשבנו לגבי... קדימה, אדם אחד. לחוץ, לחוץ, מוטי. איזו דבוקה. להגיד על המסלול. לאט לאט במעבר מים שם, לאט לאט, אפשר ברגל. אפשר ברגל. לעבור להילוך ואת המעבר מים אפשר ברגל. את המעבר מים אפשר ברגל. Some old forgotten words, ancient men, without attention to say.
As they grow restless, longing for some solitary